אמא שלי מושלמת. באמת, אני שרוף עליה, יש לנו קשר ממש מיוחד. אני גם כזה הבן המועדף. אני חושב שהיא הסיבה גם שאני ממש ממש אוהב סרטים של דיסני. אני חושב שזה הבילוי המועדף של המשפחה שלנו מאז ומתמיד. כל המשפחה מתרכזת בסלון, רואים סרט ביחד. וכשחזרתי מהטיול אחרי צבא, ממש ממש חיכיתי לספר לה שאני הומו. ממש. רציתי לספר לה כבר שאני מוכן לפרוס את הכנפיים ולעבור לתל אביב, כמו שהיא תמיד כזה יכלה לי ולימדה אותי. אז הושבתי אותה בבית, רק שנינו, וסיפרתי לה. היה שקט. לא הבנתי כל כך מה קורה, ואז היא התחילה לדבר. וכל מה ששמעתי היה, אוי רפונזל, הביתי בך כמו פרח שגדל פה, פרח קט עוד יש לך מה ללמוד, לא תדעי שום פגע במגדל פה, לעד ביתך הוא, זה ברור, כן, הוביתי זה רגע כה דרמטי. כל ציפור לפורח מקווה, זה לא בשבילך לצידך, אמא טובה. אמא לטובה, העולם בחוץ מפחיד כל כך ומפוקפק. אמא חכמה, אם היום נרים, מחר יהיה פה טרופ חזק. דובים מסוכנים, פיות ונחשים גם, ואבקת קסמים באף. כן, כולם שם מודדים, יש גם מחלות, או שזה כואב לי, תתחשבי בי, אמא בעדך, אמא תתמוטט פה, כן, רפונזל אהובה, בלי שום כמה, איך ולמה, אמא טובה. אמא לטובה, עם הנחת העולם בחוץ אכזר, מותק התמימה, את לא מבינה, יטריד אותך כל גבר זר. זה הזמן לבחור, מה יש פה לחשוב כבר, או חיים פשוטים או קצת לא מתאים. מותק התבלבלת לי, כמה טוב שכבר סיפרת לי. אמא לצידך, אמא תעזור לך, אמא לתמיד קרובה. לא לחשוב שוב על הצד החוצה, אוקיי? אוהבת אותך הרבה, מתוקה שלי. גם אני אוהב אותך, אמא. אמא לטובה. לא לברוח, לא לשכוח. תודה רבה.